להתחיל? יום הגליל! יותר חזק! יום הגליל! איזה גליל? עליון! יפה מאוד, כל הכבוד. יום עוד פעם, שלוש, ארבע, ו... יום הגליל! גליל עליון! גליל עליון! גליל עליון! גליל עליון! מה קורה? למי זה? זה הולך לחדשות ערוץ 12. אתם תראו... שלום טלוויזיה! שלום, תעשו שלום! שלוש, ארבע, ו... גליל עליון! גליל עליון! בואי, זה מה את מתביישת? שלוש, ארבע, ועוד פעם! גליל עליון! גליל עליון! זה לגיא פינס. חדשות... יאללה, התחיל המשחק! כנסו לעודד! אני רוצה לשמוע צעקות כל המשחק.